הם שווים לחיים. החרצופים. פחות או יותר. אורי אבן, עם הסיפור, אורי? לילה טוב, גיא. אז באמת בשבוע שעבר נתקלנו במודעה מאוד לא שגרתית באתר יד 2, הקטגוריה אומנות, מצב המוצר כמו חדש, ובפרטי המודעה ראינו שמדובר במשהו שקשור לחרצופים. בתחתית המודעה כתבו, בבקשה התקשרו אם זה ממש מעניין אתכם. אז כמו שברור לך, זה ממש עניין אותנו. התקשרנו למפרסם את המודעה ומצאנו אוצר של ממש. לא מעניין אותי הצרכות שלכם, זה מה שהחלטתי וזה מה שאני אעשה. זהו, זה עובד, אמרתי, אני אף חיימון, אני גבוה גבוה מעל ביבי. אף אחד מעולם לא נהנה לראות על המסך פוליטיקאים, אבל לראות פעם אחת נוספת את הבובות האלה ולהיזכר בקולות שלהן, זה כבר משהו אחר לגמרי. כל הבובות האלה של הפוליטיקאים נמצאות באופן די משונה בסלון ביתה של האומנית אילנה יהב, שיצרה את הבובות לחרצופים. זה אולמרט, ביבי, דוד לוי, שרנסקי. מה גם אתה רוצה עכשיו, יא נודניק? לא משנה כלום, אני רק מחפש לבוא חתולה שלי. מיצי, מיצי, מיצי. הדמות של דן מרידור, אני מרגישה רגשות אשם, אבל אני ממש לא אשמה. הכותבים עשו ממנו מין מיצי, מיצי כזה, והוא נפגע מזה מאוד. זה הסטודיו שלנו, שהיום הוא כבר לא פעיל, וכאן אנחנו עשינו את כל העבודה. מסתבר שהפוליטיקאים שלנו, גם מימין וגם משמאל, נאפו. חלק מהן אולי לא נאפו מספיק. בתנור הזה כל פעם חרצוף אחד, אפינו אותם 10 שעות, 11 שעות. כשאנחנו מוציאים את זה מתוך התנור, אנחנו מחפשים את זה ותולים את זה לייבוש, ואז מתחילים לעבוד. לא כולם זכו לראות את החרצוף שלהם מככב על המסך. כשאנחנו ייצרנו את הבובה של רבין, הבובה הייתה, הדמות הייתה מאוד גורטסקית. עשינו את הפיילוט, הוא היה בחיים, כשהתוכנית עלתה לאוויר, רבין כבר לא היה בחיים. והיום אילנה מוכרת חלק מהאוצר הנוסטלגי הזה באתר יד 2. התבנית זה בעצם הדבר הכי יקר. ברגע שיש תבנית, אתה יוצק ויש לך בובה. לבנות את התבנית זה המון עבודה, זה המון הוצאות, ולפסל. ברגע שיש את התבנית, יש לך את הפסל, יש לך את הכל. זה מה שאנחנו מנסים למכור, כי אנחנו חושבים שזה נכס. אני יכול להחזיק בבקשה את ביבי? בואי תעזרי לי. חרצוף יש, מפעיל מאולתר לבובה יש, ועכשיו רק חסר הכל. אחרי מבצע מורכב, השגנו אותו ואת צפיר בטלפון שנייה לפני שהוא עלה על המטוס, ויש גם מסר. אין לי בעיה. אנחנו מאוד רוצים שהערוץ הזה יישאר לתמיד תמיד. וזהו. ביי. מי סגור את ערוץ 10 עכשיו?